שלום לכולם וצהריים טובים. כמו המושבים האחרים בכנס דה מרקר, גם אנחנו נדבר על חדשנות ועל איך טכנולוגיה מטלטלת, מזעזעת ומשנה לתמיד תעשיות ותיקות ומוכרות. אבל בניגוד למושבים האחרים בכנס, ננסה לעשות את זה בצורה קצת שונה. ננסה להפוך את זה לאיזשהו אירוע קצת יותר חדשני, בפורמט שונה, בצורה אחרת, וננסה להוכיח שאפשר לעשות דיון רציני ומעמיק גם בצורה שהיא יותר חווייתית ויותר מיוחדת. אז אנחנו הולכים להרים כאן על הבמה שעשועון, שיראה לכם אולי קצת מוכר משעשועוני טלוויזיה שאתם מכירים, ונושא השעשועון יעסוק באותו נושא שעוסקים בו שאר המושבים, כאמור בנושאי חדשנות וטכנולוגיה. אני רוצה להזמין לבמה את שלושת המתמודדים שיהיו איתנו היום. מתמודדת מספר אחד היא מנכ"לית החברה הישראלית פפר, הממציאה מחדש את המקצוע העתיק בעולם, בנקאות, לילך בר דוד. אם חסר לכם סבון נוזלי באמצע הלילה, או שנגמר הנייר טואלט, חיתולים או משחה נגד פטריות ברגליים, האיש הזה מרים את מיזם האינטרנט והמובייל שמאפשר משלוחים מהסופר פארמה ישר אליכם הביתה, סמנכ"ל השיווק והסחר של הרשת עופר לוי. ואחרונה חביבה, כידוע לכם תחום משאבי האנוש אינו פיקניק, אבל התחום הזה התקדם קצת מאז הפעם האחרונה שהייתם בראיון עבודה. אני מתכבד להזמין לבמה את המתחרה השלישית שלנו היום, היזמית והקטרית, שזה אומר קצינת טכנולוגיה ראשית של חברת היי בוב, עמית קנעני. טוב. יופי, אז עומדים על הבמה שלושה אנשים שעוסקים בחדשנות טכנולוגית, ואנחנו ננסה לדבר איתם על העבודה שלהם ועל החדשנות שהם מביאים לשווקים שהם עוסקים בהם, וכאמור נעשה את זה בצורה משחקית. בסיבוב הראשון שלנו אנחנו משחקים משחק שנקרא פחות או יותר. שימו לב מתחרים, הסבו תשומת לב מרובה לכללים. אנחנו הולכים להציג בפניכם שאלות שקשורות לשאלות מספריות, שקשורות לאיזה שהם נתונים. כל אחד מכם יצטרך לנחש מהו המספר הנכון, או לא לנחש, אתם אמורים לדעת את זה, כי אתם חדשניים וטכנולוגיים ויודעים המון דברים. המשתמש שיזכה בנקודות הוא המשתמש שינחש את הניחוש הקרוב ביותר למספר האמיתי, אבל אפילו לא מספר אחד מעליו. זאת אומרת שאם התשובה הנכונה היא 10, והניחושים היו 3, 6 ו-11, 6 היא התשובה שתזכה בנקודות, כי היא הקרובה ביותר ממתחת, אוקיי? אני מקווה שזה יהפוך ליותר ויותר ברור ככל שנתנסה. אז נתחיל. חברת ההזנק הישראלית, למונייד, מרעננת את שוק הביטוחים על ידי אפשרות לנהל פוליסות ביטוח באמצעות מנגנון בינה מלאכותית. לא מזמן החברה הכריזה שהיא שברה את שיא העולם בניהול תביעת ביטוח, הניהול המהיר ביותר אי פעם של תביעת ביטוח. השאלה אליכם היא, תוך כמה שניות, על כמה שניות עומד השיא הזה? בכמה שניות חברת למונייד הצליחה ליישב תביעת ביטוח? לילך, נתחיל איתך. 150. 40. תשתמשו במיקרופונים אולי ככה לטובת הקהל. עמית. 48. 39 וחצי. 30, אוקיי. התשובה הנכונה היא תוך 3 שניות בלבד. זאת אומרת שהמתחרים שלנו שעוד לא כל כך, לא כל כך משופשפים, אף אחד מהם לא יקבל נקודות בסיבוב הראשון. אבל בעצם הנושא הזה של לתת למנגנון בינה מלאכותית לנהל תהליכים שקשורים לתהליכים קריטיים בחיים של כל אחד מאיתנו, זה נושא קצת בעייתי. מעבר לכך, השמועות אומרות, הסטטיסטיקות אומרות, שבעוד כמה שנים הרבה מאיתנו נאבד את מקום העבודה שלנו, בגלל שמנגנונים של בינה מלאכותית יחליפו אותנו. כמה אתם משתמשים במנגנונים של בינה מלאכותית, והאם אתם רואים באמת סכנה שהמקום שלהם יהפוך למרכזי עד כדי כך שהוא יחליף אותנו, את בני האדם? מי מכם שרוצה להתייחס? טוב, במקרה שלנו דווקא זה רלוונטי, כי יש הרבה דיבור על זה שכאילו תחום ה-HR ילך וידעך, ואנשי ה-HR לא היו נחוצים יותר. דווקא אנחנו מרגישים שיש הרבה יותר סיכוי למקצועות עתידיים בתחום שלנו, כל מה שקשור בניהול דאטה. עכשיו, כל בן אדם בתחום ה-HR שדיברנו איתו אומר, אני סוחר
מישהו שיהיה אחראי על People Analytics, זאת אומרת, כל המקצועות החדשים שנובעים סביב המנגנונים האלה, שבעצם אמורים להקטין את זמן האדמיניסטרציה, אבל להגדיל את הזמן שיש לך באמת לדבר עם אנשים ולהתעסק עם אנשים, זה רק הולך לגדול. אנחנו משתמשים במה שנקרא אינטליגנציה מלאכותית או Machine Learning או whatever, בעיקר בגלל, בשביל כל מיני דברים שלוקחים לאנשים הרבה מאוד זמן. כל מה שקשור בניהול payroll, כל מה שקשור באינסייט שאפשר להסיק מדבר מתוך דבר, כל מה שאפשר להבין אם בן אדם הגיע לחברה מתחום מסוים והגיע דרך ריקרוטר מסוים, עזב אחרי איקס זמן וכו, מה אפשר להסיק מזה על הבן אדם? זאת אומרת, שאת אומרת שהבינה המלאכותית תחליף את המלאכות האוטומטיות שאנשים עושים ותפנה אותם אולי לדברים שדורשים יותר שיקול דעת, יותר מגע אנושי, יותר ניסיון, יותר תכונות ש... בכל מקרה, אם בינה מלאכותית יכולה קודם כל לתת לנו את המובן מאליו, זאת אומרת, עזבו את החברה שלך ארבעה אנשים בחצי שנה האחרונה, כבר עשתה עבודה. אתה מסתכל על אצלנו בבנקאות, אז אחד האתגרים הכי מרכזיים שאנחנו חווים בעיקר אצל מילניאלס זה שהם מאוד אדישים לקטגוריה, ואף אחד לא באמת רוצה לנהל את הכסף שלו, לא יודע איך לנהל את הכסף שלו. אז אחד האתגרים באמת עם בינה מלאכותית והיתרונות שלהם זה האפשרות לאפשר לכל אחד בצורה פרואקטיבית לנהל את הכסף שלו בלי שהוא יצטרך מאוד להתאמץ על זה. אז תובנות והשוואות ובאמת כל דבר שיעזור לך לעשות אופטימיזציה לכסף, מבלי שאתה צריך לדעת איך לעשות את זה לבד. כן, שזה מעניין, כי הבינה המלאכותית עוזרת פה לאנשים, הרי כולנו מנהלים את הפיננסים של עצמנו ולא תמיד יודעים מה בדיוק אנחנו עושים ואיך בדיוק זה עובד מאחורי הקלעים. אז כאן AI יכול לעזור. בואו נדרג לשאלה הבאה. השאלה הבאה נוגעת לשוק ההשקעות. גם הוא חווה טלטלה ושינוי בשנים האחרונות, כאשר מיזמים חדשים רבים מקבלים מימון לא דרך גופים מוסדיים או גופי מימון מסורתיים, אלא דרך קיקסטארטר וחברות דומות שמאפשרות בעצם לכל אחד מההמונים להפוך למשקיע. השאלה שלנו לכם היא כמה אנשים עד היום מימנו מיזמים דרך פלטפורמת קיקסטארטר, הנתונים רק לשם הרשמיות מעודכנים עד לתחילת הרבעון הנוכחי. ואני ארמוז לכם, מכיוון שבשאלה הקודמת לא ככה הייתם בכיוון להגיד, מדובר במיליונים, אוקיי? אז לא להתחיל ככה מספרים של בין 0 ל-1. אופר, בוא נתחיל איתך. הימור. 2,400,000. עמית. 16. ו? 200 מיליון. 200 מיליון. והתשובה הנכונה היא... כמעט 13 מיליון. אז לא הייתם נורא נורא קרובים, אבל אופר קיבל את הנקודות הראשונות. מזל טוב, הנה עלית על הלוח. ואם כבר אתה בשוונג, אז שאלה אליך. הנושא הזה של, למשל הנושא של השקעות, הוא נושא שיש בו הרבה מאוד רגולציה. הרגולציה לא מכירה באותן השקעות דרך קיקסטארטר ופלטפורמות דומות, היא עוד לא יודעת איך להתייחס אליהן מבחינה מיסויית. בוא נדבר רגע על איך אנחנו בתחום החדשנות בעצם יוזמים דברים שהם עדיין לא חוקיים, או החוק עדיין לא התרגל אליהם, ועל המתח הזה שבין הרצון לפרוץ דרך, להבקיע דרך באמצעות חדשנות, לבין הרגולציה. רגולציה בתחום שאני נמצא בו היא מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד מעכבת הרבה פעמים. זה תחום שהוא בהחלט בעיקר בעולמות של בית המרקחת, וזה טבעי שזה ככה. אני יכול לחשוב על נושא שהרגולציה דווקא ניסתה להיות לרוץ קדימה, ולהתאים את עצמה למציאות של היום, זה תחום של מרשם דיגיטלי, אני אנסה בלי להעיק יותר מדי על אלפי האנשים פה בקהל, להסביר את זה. כן, אז מרשם דיגיטלי היה אמור, זה יוזמה של הרגולטור, של משרד הבריאות, יוזמה שנועדה לאפשר בעצם לצרכן להוציא מרשם בלי להגיע לרופא, להגיע פשוט לבית המרקחת, עם מרשם שהוא קיבל באופן דיגיטלי מהרופא שלו, וישר לקבל את התרופה שהוא צריך. בפועל קופות החולים לא כך התלהבו מזה, מכל מיני אינטרסים, ובעצם לא מאפשרות לצרכן ליהנות מזה. אז הרגולציה לקחה את זה, יש היום מרשם דיגיטלי, הלקוח מקבל את המרשם בלי להגיע לרופא, אבל מה לעשות, הוא לא יכול להגיע לבית מרקחת פרטי או בית מרקחת של סופר פארם וליישם את זה. אז הרגולציה היא, גם כשהיא כבר יוזמת, צריך לקחת את זה עד הסוף, יש המון קשיים עם זה. אנחנו רואים את זה הרבה בדברים שנוגעים לחיי היומיום שלנו, למשל הדיסרפשן או ההתקדמות שנוצרה בתחום ההסעות הציבוריות דרך חברות כמו אובר או גט בישראל, שבאמת יוצרת בעיות חוקיות מול, זאת אומרת, מדובר פה במיזמים שהם מפירים חוקים בהרבה מאוד מדינות, ועדיין אי אפשר להתעלם מהאימוץ הגבוה על ידי צרכנים,
ולכן הרגולציה מוצאת עצמה מתגמשת ולומדת את התחומים האלה על בסיס יומי. בואו נעבור לשאלה הבאה. אחת מהנפקות הטכנולוגיה והמדיה הגדולות בשנים האחרונות הייתה של חברת סנאפ, הידועה במוצר הדגל של הסנאפ צ'אט. כידוע לכם, מאות מיליוני משתמשים פעילים משתמשים באפליקציה מדי יום. השאלה שלנו אליכם היא איזה אחוז, תשובה היא באחוזים, רמז זה איפשהו בין 0 ל-100, כי מדובר באחוזים, איזה אחוזים מהמשתמשים באפליקציה לא רק משתמשים בה על בסיס יומי, אלא גם יוצרים תכנים על בסיס יומי? עמית, נתחיל איתך. 5%. אופר. 2%. לך? 20. והתשובה הנכונה היא 60. הנקודות ללילך, אתם קצת underestimated את הפופולריות של האפליקציה. מצד שני, אולי זה סימן טוב, כי אם קשישים בגילכם היו משתמשים באפליקציה ויודעים איך היא עובדת, יכול להיות שהיא הייתה פחות אטרקטיבית לקהל היעד שלה. זה חלק מהעניין. אוקיי, בואו נדלג ישר לשאלה הבאה. המשתמש הממוצע, שזה אומר כל אחד מאיתנו, נוהג לבדוק את הטלפון הסלולרי שלו מספר עשרות פעמים ביום. אחד השימושים הפופולריים הוא לקרוא תכנים, לצרוך תכנים במאמרים, באפליקציות תוכן, בעיתונים, אבל איזה אחוז מאיתנו לא רק מתחילים לקרוא מאמר בטלפון הסלולרי, אלא גם קוראים אותו עד הסוף? זאת אומרת, באמת צורכים את המאמר מתחילתו ועד סופו. לילך, את ראשונה. נמוך. כמה נמוך? 7%. 7%. עמית. 20%. עופר. 4.5%. 4.5%. התשובה הנכונה היא 16%. ושוב לילך מקבלת את הנקודות. ובואו רגע נדבר על זה, כי כולכם בעצם עובדים מול קהל של צרכנים, מי יותר מי פחות. מה עושים בהינתן שאנחנו כולנו, כמו שאמרנו, מכורים לטלפון, בודקים אותו עשרות פעמים ביום, קופצים מדבר לדבר, היכולת ריכוז שלנו הולכת ופוחתת, היכולת שלנו באמת להתמקד ולצרוך משהו מההתחלה ועד הסוף הולכת ונעלמת. איך בעצם אתם מצליחים ללכוד את הצרכן ולהשאיר אותו מעורב, כשהצרכן הוא כזה היפר-אקטיבי ונוהג לנדוד מדבר לדבר? אני אשמח להתחיל. אני חושב שהצרכן, אנחנו לומדים שהצרכן היום הוא באמת היפר-אקטיבי, הוא צריך את התוכן שלו קצר, ענייני, הרבה קטעי וידאו, אבל קטעי וידאו קצרים, הרבה נקודות ספציפיות. נגיד שאנחנו משקיעים המון בסרטוני How To, אז ברור לנו שכדי שישארו, ואנחנו מודדים את המשך הזמן שאנשים נשארים, הם צריכים להיות מאוד ברורים, קצרים, מעניינים, הרבה תמונות משולבות, זה המפתח. אני חושבת שאצלנו, אנחנו מתעסקים עם הכסף של אנשים, אז הכסף של אנשים מעניין אותם, כי זה מה שאני עשיתי, מה שאני קניתי. וזה גם איזשהו יצר של מציצנות, מה אחרים עשו, מה אחרים בגילי עשו, על מה הם קנו, על מה הם חסכו וכו'. ואני אפרגן גם לכם קצת, כי אנחנו גם שילבנו את פלייבאס בפלטפורמה שלנו, אז משחקיות, כל שיטה אחרת שמגישים תוכן לצרכן, שהיא לא בצורה מאוד מסורתית שגרתית, אלא מביאה את זה באיזשהו כיוון שהוא יוצא דופן, אני חושבת שזה כן תופס את תשומת הלב לפחות, ובצורה כזאת או אחרת עוזר ללקוחות להשאיר אותם בידע, במידע, בהחלטות. אני מסכים עם כל מילה. נהדר. נעבור לשאלה הבאה, ולשוק הבא, הפעם שוק התיירות. אז חברת התיירות האינטרנטית Airbnb, מדירה שינה מעיניהם של בעלי בתי מלון ברחבי העולם, כשהיא מאפשרת לכל בעל דירה, או אפילו בעל חדר בדירה, להפוך בעצם לבעל אכסניה, לבעל מלון, להזכיר את השטח שלו, כמו שמזכירים בתי מלון, ללילה או למספר לילות. בואו נדבר רגע על גודל התופעה. כמה לדעתכם, כמה אנשים הציעו עד היום ברחבי העולם את הדירה שלהם להשכרה ב-Airbnb? אני מקווה שאם דרך אגב יצא לכם להשתמש בשירות, נפלתם על דירה קצת פחות... כן, זאת פחות מסודרת. אופר, נתחיל איתך. מה לדעתך מספר האנשים שהציעו, שהפכו למזכירים ב-Airbnb? 20 מיליון. לילך? לא, הרבה יותר בעיניי. נזרוק מספר. לא יודעת, 500 מיליון. וואו. באמת, אני חשבתי הרבה פחות. 200 אלף. והתשובה הנכונה היא... 640 אלף, אז
אתה שואל, אם מדובר על 500 מיליון, אני לא יודע כמה אנשים יבואו להתארח, אין מספיק אנשים בעולם. אם הדירות לא נראות ככה, לדעתי יבואו הרבה. אני האמת אישית התארחתי כמה פעמים וחוויה מדהימה. זה נכון, האמת שאני בדיוק חוזר מיומיים בברצלונה שבהם שהינו באיזה דירת Airbnb, ואנחנו ייקח לנו שבוע שבועיים להתאושש מהחוויה. לפעמים זאת חוויה נהדרת. בואו נדבר רגע, אבל מה ש-Airbnb עשו, הם בעצם הפכו משתמש פרטי, כל אחד מאיתנו, למין בעל עסק קטן. יצרו פלטפורמה שבה כל מה שאתה צריך זה למלא טופס, ופתאום אתה הופך מאדם מן היישוב לבעל עסק, למלונאי, למזכיר דירות. כמה אתם רואים את זה בעסקים שלכם, והאם באמת אפשר להפוך את המשתמשים שלכם למשתמשים פעילים במובן הזה שהם לא רק צורכים את השירות, אלא הם גם הופכים לחלק ממנו? האם זה קורה אצלכם או בחברות אולי בעולם שעוסקות בתחומים שלכם? אני אשמח. אנחנו עשינו פרויקט בעיניים היפים שלפחות שלי יצא לעשות, פרויקט ביוטריות בשיתוף עם חברה קטנה, גוגל, שזה הפרויקט הראשון כזה בעולם היה. הצענו לבנות, טוב לא רק בנות, לכל מי שרוצה להיות ביוטר, יוטיובר או איך שלא קוראים לזה, זה משהו משתנה כל הזמן. פעם קראו לזה בלוגר, לפני איזה חצי שנה. בכל אופן הצענו להציג מועמדות, מי שהתקבל אחרי אודישנים והציגו אלפי בנות, הציגו מועמדותם, גם שבעה בנים, הקמנו אקדמיה, ובאקדמיה לימדנו אותם איך להצטלם, איך לדבר למצלמה, איך לקדם את התכנים שלהם, ובעצם הלקוחות שלנו הפכו למציגות, לביוטריות, הן מקבלות את המוצרים החדשניים, הן מציגות אותם, חלק מהם הצליחו מאוד, הגיעו לכמויות מאוד מרשימות בארץ, אני לא אגיד את המספר כי אולי תהיה שאלה על זה תכף, אבל אני חושב שזה היה פרויקט באמת מקסים שהצלחנו אמיתי לקחת את הלקוחות ולהפוך אותם לפרזנטוריות שלנו. אצלנו יש כאילו כמה דברים שאני יכולה לחשוב על זה, פחות יפה אולי, אבל... א', באמת, דרך הפלטפורמה של החנות Benefits, כל מי שבעצם בסופו של דבר מבחינת החזון שלנו, כל מי שיש לו איזשהו Benefit להציע, בין אם בסופו של דבר, אנחנו מדברים הרי שמשכורת היא דבר שהולך ונהיה נזיל. עכשיו אני מקבלת חלק מהמשכורת שלי בכסף, חלק מהמשכורת שלי אני כבר מקבלת בהטבות, והבלנס הזה הולך ומשתנה כל הזמן. שלא מן הנמנע שבסופו של דבר אני אקבל איזשהם דמי כיס, וכל השאר יממן לי את סגנון החיים ואת החיים באופן כללי. אנחנו מסתכלים על זה ככה שאנחנו אומרים בסופו של דבר כל אחד שיש לו מה להציע לוקלית ואו עד לחברות כמו באמת אביבה וכל מיני ספקי ביטוח גדולים יכולים להגיע ולהציע את המוצר שלהם דרך הפלטפורמה בסופו של דבר ליצור איזושהי סינרגיה עם אנשים שנמצאים קרוב אליהם, רלוונטיים להם וכו'. זאת אומרת, אם אני בסופו של דבר מסתכלת על לאן אנחנו הולכים מבחינת החזון, אם אני גרה בשכונה מסוימת ויש לי שלושה ילדים וכלב, אני אוכל לשלם גם על הוצאת הכלבים, גם על חוג הכדורגל של הילדים, וגם סביר מאוד להניח על הרצאות וקידום לפיתוח עצמי שלי כבן אדם, וגם את הביטוח שלי, והכל דרך המערכת. אנחנו השקנו לפני כמה חודשים את פפר פיי, שהיא אפליקציית התשלומים, ובגדול ההשקה הייתה מיועדת לציבור הרחב בתשלומים בין אנשים, וכשהסתכלנו על הדאטה פתאום ראינו שיש המון לקוחות שהם לקוחות פרטיים שלמעשה משתמשים בזה מול הרבה מאוד אנשים, וכשהסתכלנו על התוכן, על מה הם עושים בדיוק עושים, אז אתה רואה הרבה מאוד לקוחות שהם מאמני כושר, מוכרים מוזיקה, מוכרים מאמרים שהם עושים תוכן, והם לקחו את האפליקציה לשימוש אחר לגמרי, לשימוש שלהם לאיסוף קבצים, כספים עבור למעשה עסקים, וזה פתר להם כנראה איזשהו pain point שהיה שקשור לקבלת הכסף, כשמלכתחילה המוצר בכלל לא היה מיועד אליהם, אולי בשלב הבא שלו. וכשאתה רואה שאיך אנשים לוקחים מוצרים ומייצרים מהם משהו אחר, זה באמת נפלא ומדהים. כן. זה באמת מסממני החדשנות הטכנולוגית. שאלה אחרונה בסיבוב הראשון, ותכף נעשה סיכום זמני של הנקודות ונראה מי מתקרב לניצחון. קשורה לנושא שאתה העלית עופר, בעצם כולנו מכירים את זה שפייסבוק הפכה להיות כמעט מונופול בתחום של... נקרא content discovery, של גילוי מידע ותוכן באינטרנט, והפורמט התוכן שהולך ומשתלט על פייסבוק הוא פורמט הוידאו. כמו שאופר אמר, וידאו הוא פורמט מאוד פופולרי, ואנשים צורכים כמויות אדירות של וידאו מדי יום, בעיקר בפייסבוק. אבל השאלה שלנו אליכם היא, איזה אחוז, ושוב התשובה היא כנראה איפשהו בין 0 ל-100, איזה אחוז מהמשתמשים בפייסבוק
צופים בווידאוים האלה ללא קול. זאת אומרת, הם לא מדליקים את הרמקול, ובעצם הם לא, הם אולי נרשמים כצופים בווידאו, אבל לא מקבלים את החוויה המלאה. לדעתכם, נתחיל ממך, עמית. לפי זה שכל פרסומת אפשרית בפייסבוק מתחילה במילים, ואל תשכחו להדליק את הסאונד, אני מאמרת על משהו כמו 80. משהו כמו? 80. זאת אומרת, אתה אומר, 80% לא שומעים, לא שומעים סאונד בפרסומות. אופר? לא בפרסומות. או, כן, בווידאו. אני אלך על 85% שלא שומעים. וואו. לצערי. כן. לילך? 50. 50. והתשובה הנכונה היא? בינגו, 85. יפה. כל הכבוד. נהדר. אז כמו שראינו, יש לנו כאן שלושה אנשים שבאמת מובילים חדשנות בתחומם, אבל כששאלנו אתם שאלות של ידע כללי, לא תמיד הם פוגעים במספרים ככה עד המקום הרביעי אחרי הנקודה העשרונית. בואו נראה מה סיכום הנקודות בינתיים אחרי השלב הראשון, בטרם נעבור לבעצם סוג חדש לגמרי של משחק בסיבוב השני. כל העיניים אל הלוח, ובשעה רגע, בשעה זו חדשנות טכנולוגית מהממת ומתרחשת מאחורי הקלעים כדי להציג בפנינו את התוצאה, והנה היא. אז לילך ואופר, שניים עם 40 נקודות, ועמית, בוא נאמר, לעמית יש סיכוי לעשות קאמבק מטורף בסיבוב השני. עמית יש כישרונות רבים אחרים, אבל מספרים הוא לא אחד מהם. אז בואו נראה מה, בסיבוב השני זה משחק אחר לגמרי, שאולי יהיה יותר מותאם לכישורייך, והמשחק הזה נקרא מה תעדיפו. אנחנו נראה לכם שאלות, בעצם סקרים קצרים שהשגנו, ללמעלה מ-10,000 אנשי מדיה בישראל. שאלנו אותם שאלות, אנחנו מציגים בפניכם את אותן שאלות ששאלנו אותם, אבל המטרה שלכם היא לא לחוות את דעתכם בשאלה ולהגיד לנו מה לדעתכם עדיף, אלא לנסות לנחש מה, איזה דעה ניצחה, זאת אומרת, איזה מהן נבחרה על ידי יותר אנשים. וכדי להפוך את זה לעוד קצת יותר מעניין, שיטת הניקוד בסיבוב הזה תהיה מאוד מאוד מיוחדת. מספר הנקודות שתקבלו, אם תנחשו נכונה, יהיה מספר האחוזים של האנשים שבחרו את אותה התשובה. ככה שאם 90% בחרו את אותו דבר, יש לכם הזדמנות בבת אחת לקבל מספר פסיכי של נקודות. אז בואו נתחיל לרוץ ונראה איך זה הולך. שאלה ראשונה, שאלנו את המשתמשים שלנו, מה אתם מעדיפים? וי-פיי במהירות של מודם ישן או טלפון ישן? זאת אומרת, מה יותר חשוב? החיבור לאינטרנט או הדיווייס עצמו, המדיום עצמו? לילך, אנחנו נתחיל איתך. מה לדעתך קיבל יותר נקודות? מה יותר אנשים בחרו? וי-פיי. והתשובה הנכונה היא, בואי נראה, טלפון ישן, נחמצת הזדמנות ל-89 נקודות. שאלה לילך, בעצם אם אנחנו עוסקים במהירות, אחד הדברים שאנחנו רואים בעולם האינטרנט, המובייל, הוא שיש לנו משוב מאוד מהיר מהמשתמשים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לשאול אותם שאלות, ואנחנו גם רואים לפי נתוני השימוש, אנחנו יכולים באופן מאוד מאוד מהיר לדעת מה בדיוק הם עושים, מה עובד, מה לא עובד. איך אתם משתמשים במשוב המהיר הזה כדי לקבל החלטות עסקיות בפעילויות של פפר? בגדול אצלנו המשוב הוא לא רק בשביל להשפיע על פעילויות עתידיות, אלא בסוף כל לקוח מעצב לעצמו את החוויית משתמש. אז תוכן שהוא אוהב משפיע על מה שהוא ימשיך לקבל, תוכן שהוא לא אוהב ישפיע על מה שהוא לא יקבל, ובגדול כל אינטראקציה שלו איתנו נמדדת, נספרת, והיא משפיעה על הרודמאפ של המוצר להמשך. אז אם מסתכלים על מה שאנחנו מעצבים היום, זה לא בהכרח מה שיהיה מחר, וזה בטוח מה שקשור למה שאנשים אמרו שהם אוהבים. זאת אומרת, האפליקציה עצמה היא אדפטיבית, ובעצם יש שם איזה מנגנון AI שמייצר את, מתאים את התכנים או את הפעילות בהתאם למה שהמשתמשים עושים. נהדר. אנחנו עוברים לשאלה הבאה. ובשאלה הבאה, שאלנו את המשתמשים, מה הם היו מעדיפים? לראות פרסומת מקדימה לפני כל סרטון ביוטיוב, אותן פרסומות שאופר אמר שהוא אוהב להפיק עבורכם, או לקבל פרסומות פופ-אפ בכל מאמר, כאלה שמקסות את הטקסט ולא מאפשרות לכם לקרוא. אז בעצם שאלנו את המשתמשים, מה מהם הם שונאים פחות? עמית, לדעתך, מה הם ענו? פחות לראות פרסומת ביוטיוב. אוקיי, אז הם מעדיפים לראות פרסומות וידאו לפני יוטיוב. בואו נראה. כן, בהפרש גדול, והנה התרחש המהפך וכבר עמית במקום הראשון. מבחינת הנקודות. יפה מאוד, אנחנו רצים קצת יותר מהר כי אנחנו נתבקשנו לקצר. שאלנו את המשתמשים שלנו מה הם היו מעדיפים, מכיוון שאנחנו עוסקים בחדשנות. לנסוע בזמן אל העתיד כדי לראות מה העתיד צופן, מה מחכה לנו, או לחזור בזמן לעבר ולהמציא את הדברים שאנחנו יודעים היום שתפסו ושינו את פני הטכנולוגיה. אופר, מה לדעתך
אנשים בחרו? הסקרנות תנצח. לנסוע לעתיד. לנסוע לעתיד. בוא נראה. וואו, זה היה קרוב. זה היה קרוב, אז אתה לא, אתה רשאי לא להרגיש ממש נבוך בתשובה שבחרת, אבל... לא, שניים התבלבלו פשוט. האפשרות השנייה. 2%, מדובר בלמעלה מ-10,000 מצביעים, אז זה יותר משני אנשים. אוקיי, אנחנו חוזרים אלילך, שאלה אלייך. שאלנו את אותם אנשי המדיה שענו לשאלון שלנו, מה עדיף שאנשים, שהתקשורת תתעלם לחלוטין מהמוצר שלך, או שלא תתעלם, אבל תיתן עליו ביקורת יחסית פושרת. זאת אומרת, האם נכון ש... כל עוד מהעיתים את שמך נכון, עדיף שיכתבו עליך או לא. מה האנשים אמרו? התעלמות מוחלטת. התעלמות מוחלטת. והתשובה? דווקא לא. הוא בהפרש גדול, מסתבר שגם ביקורת שלילית עדיפה על התעלמות בכלל. אופר, השאלה הבאה אליך. שאלנו את האנשים מה הם מעדיפים, שמספר הטלפון שלהם יפורסם בפומבי, או שימחקו להם כל אנשי הקשר מהטלפון? שיחתכו להם אצבע. תשובה נכונה, ובכל זאת, איזה מהם לדעתך הייתה יותר פופולרית? שמספר הטלפון שלהם יפורסם. זה הרע במיעוטו. בוא נראה. אכן, מסתבר שהפרטיות הייתה פחות חשובה מהאקססביליות. כל הכבוד. שאלה אליך, אופר. בעצם החדשנות יוצרת נוחות ממכרת. למשל, אף אחד מאיתנו לא זוכר מספר טלפון בעל פה יותר, נכון? איבדנו את היכולת לעשות את זה מהרגע שנוצרה הטכנולוגיה שאפשרה לנו לא לעשות את זה. איפה אתה רואה בתחום שלך דברים, הרגלים שמשתמשים רכשו, שעכשיו הם כבר טבע שני ואי אפשר לחזור אחורה מהם? עד לפני רבע שעה אנשים היו גוזרים קופונים מהעיתון. זה נראה לרוב היושבים פה איזה משהו מלפני אלפי שנים, אבל זה היה עד לא מכבר. היום... 88% מהלקוחות שלנו יממשו קופונים באפליקציה, וזה כולל את כל הגילאים, כולל אנשים בני 70 פלוס, שיגיעו וישלפו את הכמוך, שיגיעו, ישלפו את הסמארטפון ויממשו את זה ישר לקופה מרשימת הקניות שהם הכינו, ולא, אנשים כבר לא גוזרים קופונים מהעיתון. וזה קרה באמת בשנייה. שבאופן עקרוני, הצלנות היא אחת ממובילות האינוביישן בעולם. אין ספק. אני יכולה להגיד לך מה אנחנו מקווים שיקרה, שאם עד עכשיו כולם הלכו לבנק לסניף לפתוח חשבון, אז שהם יעשו את זה מהמוביל מהבית בשמונה דקות. אז אני מקווה שזה מה שיקרה. תשאל אותי בשנה הבאה, אם זה מה שקרה. אני מודה שזה נשמע מאוד מאוד ממכר. נהדר, אנחנו עוברים לשאלה האחרונה בסיבוב השני, והשאלה הזו מופנית אלייך, עמית. אנחנו שאלנו את הפאנל שלנו, את המשתמשים שלנו, מה הם מעדיפים? מה עדיף? עולם ללא זכויות יוצרים, או עולם ללא הגנת פרטיות? אפשר לקבל קצת תחומי... אמרנו שזה הופנה רק לאנשי מדיה, מדיה, תקשורת ועיתונות. אז אמרנו להם, מה עדיף? שאפשר בעצם עולם שבו כל המידע שלכם זמין בעדן לכולם, פרוץ וזמין לכל דורש, או עולם שבו אין בכלל זכויות יוצרים, אין הגנה על דברים שיצרתם, וכל אחד יכול להעתיק ולהשתמש בהם. א', שניהם קוראים, ואני אמר, וכנראה אגב שלא בהצלחה, על עולם בלי זכויות יוצרים. עולם ללא זכויות יוצרים. האומנם? אחרי? דרך אגב, כל הכבוד, אני מאוד מופתע מכיוון שזה הופנה לאנשי מדיה, והנחתי שהנושא הזה של זכויות יוצרים הרבה יותר יקר לליבם, ודווקא על זה הם ירצו להגן. זה ביקשתי דמוגרפיה. כן, מסביר הכל. אז שאלה אחרונה אליי חמיד בנושא הזה. בעצם, התחום שלך, אתם עוסקים במשאבי אנוש. עד כמה החדירה של טכנולוגיה לעולם שהוא כל כך אינטימי, הדברים הכי אישיים שלנו, כמו המשכורת שלנו, ודברים, באמת מידע מאוד פרטי ומאוד אישי, איך הטכנולוגיה מסתדרת עם הנושא הזה, ועד כמה אנשים מרגישים נוח שהמידע שלהם נמצא בידי מכונות? המידע שלהם נמצא בידי מכונות. זאת אומרת, אנחנו, כל אחד מאיתנו קראת חוזה פסיכולוגי עם פייסבוק, עם סנאפצ'אט, עם whatever. בנק שלו, כל המידע שלנו כבר נמצא שם. אני חושבת שאנשים התגברו על זה. וככל שהם צעירים יותר, הם התגברו על זה יותר בקלות. מצד שני, גם עכשיו עוברים חוקים שבאמת אומרים שאתה, כל מידע שאתה מחזיק, אתה אמור להסביר למה אתה מחזיק אותו. שואלים אותנו הרבה מאוד, יש עניין גם תרבותי, בחלקים מסוימים של העולם אנשים לא רוצים שיראו כמה ילדים יש להם, בחלקים אחרים כן. בכל מקרה, התירוץ למה מחזיקים את המידע הוא די פשוט במקרה שלנו. זאת אומרת, אנחנו רוצים שתקבל כל חודש משכורת, רוב האנשים, בסדר, חתמתי, כך
shut up and take me money. ובצד השני של הדברים, אני חושבת שגם יש את כל החוקים שנכנסים עכשיו על הזכות לשכוח. זאת אומרת, אם מידע שנאסף עליך, אתה לא מעוניין שעדיין יימצא בידי גופים, הם בעצם יאלצו למחוק אותו. המידע שאנחנו אוספים הוא לא מאפשר לנו לעשות איתו יותר מדי מניפולציות, כי אנחנו בכל זאת מוגנים על ידי כל מיני חוקים דרקוניים בתחום, כן. בתחום הגנת הפרטיות, אבל סיכומו של דבר זה מאפשר לנו גם לחסוך המון כסף. אנשים שהגיעו מעולם הטיפה יותר ישן, עדיין מרגישים שאיכשהו כל הדברים האלה צריכים לעשות ביד אדם, כי ככה העולם תמיד נהג. אבל כן. בסיכומו של דבר, ברגע שאתה מתחיל ואתה מבין שאפילו אם אתה חוסך 10 סנטים, ואני רואה שזה מהבב, בכל שנה, זה עדיין בסופו של דבר הופך להיות הרבה מאוד כסף. תודה. אז אנחנו עכשיו רשמית נכנסים לאוברדרפט, היינו אמורים לסיים הרגע, ויש לנו עוד סיבוב אחד, אנחנו נעשה אותו במהירות הבזק, אבל לפני שנגיע אליו, בואו נראה מה מצבת הנקודות בתום הסיבוב השני. אז כמו שאתם רואים, המהפך אכן, אכן שם, ועמית הצליחה להביס את יריביה, אבל שימו לב, הכל עדיין פתוח. בסיבוב השלישי והאחרון, אנחנו נשאל אתכם במהירות הבזק, שאלות שקשורות לנושא חם מאוד בתקשורת היום, שנקרא באנגלית fake news. אנחנו נציג לכם מאמרים שפורסמו או לא פורסמו בעיתונות, ואתם תצטרכו לנחש האם הם באמת אמיתיים או שהם מומצאים לחלוטין. אני רק מזהיר אתכם, המציאות לעתים עולה על כל דמיון, ובאמת מאוד קשה לדעת. אנחנו נעשה את זה בעזרת הזמזמים שיש לכם על השולחן. זאת אומרת, הראשון שיקה בזמזם יזכה לנחש האם זה נכון או לא. אם הוא מנחש תשובה נכונה, אם הוא מנחש נכונה, הוא יזכה ב-50 נקודות על כל תשובה. מצד שני, אם הוא טועה בניחוש, יופחתו לו 50 נקודות. אז מלאכת החישוב כאן תהיה מעניינת, אנחנו נעשה את זה במהירות הבזק כאמור. הבה נתחיל, שימו יד על הזמזם, היכונו להקות. אז השאלה הראשונה, האם זה סיפור אמיתי או לא, שמדענים בצ'ילה גידלו תרנגולות עם רגלי דינוזאור? כן, אופר. לא, לא יש, נכון. יש גבול. בוא נראה, אומנם, אכן. לקחנו לך, נתן לו ראי אחד קל להתחיל איתו, זה אכן מופרך לחלוטין וקיבלת 50 נקודות. הידיעה השנייה, האם זה נכון שנשיא ארצות הברית, דונלד טראמפ, מצייץ מחשבונו האישי בטוויטר בממוצע 10 פעמים ביום? לילך. נכון. נכון. והאמת היא שלא נכון, רק 5 פעמים ביום. אבל קרוב. שם הבנקאים לפעמים מספרים קצת מבלבלים אותם, זה תופעה דפוצה. שאלה הבאה, בשנת 1936 פיתחה רוסיה מחשב שמופעל באמצעות זרם מים, נכון או לא נכון? אופר. לא נכון. לא נכון. דווקא נכון. מסתבר, כמו שאמרנו, לפעמים במציאות מפתיעה. נוקדת באסטרטגיה של הימנעות בשביל לשמור על הנקודות. זה סטלין היה? ואנחנו רצים, בואו נראה אם האסטרטגיה הזאת תעבוד לחולו. שאלה הבאה, העמוד הנצפה ביותר בוויקיפדיה הוא רשימת האנשים שנולדו בכל שנה. כן, לילך. נכון. נכון. האומנם? לא נכון. אבל התשובה היא יחסית קרובה. העמוד הנצפה ביותר בזה הוא רשימת האנשים המתים בכל שנה. רק להגיד שהעולם מאוד, העולם מאוד אופטימי. ואנחנו רצים, רצים לשאלה הבאה. שימו לב, ממש יד על הזמזם, כי כולכם בטח יש לכם דעה בעניין הזה. גוגל, שימו לב, האם זה נכון שגוגל סוחרת איזים כדי לקסח את הדשא סביב מטה החברה בקליפורניה? חדשנות, רבותיי, כן, אופר. למה לא? נכון, נכון, לא נכון, נכון. מסתבר שגם גוגל מאמינה בלואו-טק. ולשאלה הבאה, ביל גייטס עיצב את הבית שלו באמצעות מחשב מקינטוש. יכול להיות? לילך? כן, היא אומרת שכן, האומנם? 50 נקודות ללילך. יפה, גם הוא יודע מה, איזה מוצר טוב באמת מסתבר, שזה מאוד מרשים. הבא, אנחנו מתכוונים לסיום. בניגוד לשמועות, רק 24% מהמשתמשים בנטפליקס צופים בסדרות ברצף, מה שנקרא בינג' וואצ'ינג. אופר. אמת. אמת. האומנם? לא. המספר האמיתי הוא 70%. היה כדי להגיד, אפרופו דיסרפשן. אוקיי, בשנת 2005, נאסא מצאה לראשונה מים על מאדים. אמת או שקר? כן, לילך. אמת. והתשובה היא? שקר. זה מסתבר שזו הייתה מתיחת האחד באפריל של נאסא באותה שנה. כך הם חגגו את האחד באפריל. כשהומצא הרדיו, הבלעדיות בשוק התקשורת, אפשרה לו להגיע לנתח שוק של 50 מיליון משתמשים בתוך פחות משנה וחצי. האומנם?
כן, עמית. לא נכון. לא נכון. צודקת, התשובה הנכונה שזה לקח לרדיו 38 שנה להגיע ל... אתם היו כל כך הרבה אנשים שהדיסטריבישן אפשר את זה אז שהומצא הרדיו. אני מסכים. האמת שאם כבר הזכרנו את הנושא, אז אני חייב להגיד שפלייבאז הגיע למיילסטון של 50 מיליון משתמשים תוך 4 חודשים מהרגע שהיא השיקה. אז לרדיו זה לקח 38 שנה, אנחנו עשינו את זה ב4 חודשים מנפלאות הטכנולוגיה. שאלה אחרונה, הזדמנות אחרונה שלכם להפוך למנצחים ולזכות במדליה, והיא לגבי חברת המשחקים נינטנדו. האם זה נכון שנינטנדו התחילה בכלל בתור חברה למשחקי קלפים? האם, האומנם, נכון, לא נכון, אמת, שקר, אופר? כן, בטח. נכון? אכן כך, זכית ב-50 נקודות. חברים, תודה רבה לכם, בואו נראה את סיכום בנקודות. אני לא יודע אם הטכנולוגיה המתקדמת שלנו הסכימה לחשב בכזאת מהירות, את הפלוס 50, פחות 50. בואו נראה איפה אנחנו עומדים. אנחנו עושים כאן השעיה מלאכותית בשביל המתח בקהל, אתם רואים איך הדרמה בעיצומה, ו... אז לילך נמצאת באוברדרפט קל, אופר הצליח להתקדם קצת, אבל עמית זכתה בכל הקופה. עמית, אנחנו לא ניפרד עם מכתבי שנעניק לך את מדליית החדשנות של ספינר.